מזל טוב. מזל טוב. וככה חבית אני רואה שביקח. אמן. נו, תבחי. חזק, חזק, יופי, מזל טוב. מזל טוב. יום הולדת, יום הולדת. יום הולדת לשירה, חג לשמח. לצלם וידאו, זה מצלם גם עכשיו נתתי לברכה ואני רוצה לברכה כתבתי לשיר הברכה מכולנו ואנחנו נקריא לשיר המקסימה מזל טוב ליום הולדתך השבע עד 120 שנה מאחלים לך בריאות שמחה והצלחה בכל התחומות יאהבה, אמא, אבא ואהוד. מזל טוב. רגע, בוא. ועכשיו אנחנו גם צריכים... עפיתי לה, בוא, בוא. אנחנו גם צריכים להרים את שירה 8 פעמים. וואו. חלה כשרה לפסח עם קמח מצות. עם קמח מצות. שימו לב. תראי את החלה, היא קמח מצות. טוב. עכשיו נרים אותה על הכיסא. לא קמח רגיל, זה קמח מצות. נרים אותה על הכיסא, או שקודם... איך החלה? איך החלה? נרים אותה על הכיסא, צילמת את העוגה? צילמנו את העוגה, את רוצה להרים אותה על הכיסא? בואו נרים אותה. איזה כיסא נרים אותה? וואו, איזה חלה. וואו, איך החלה? כיסא, תביא, בוא מבחוץ, תביא מהגינה, תביא מהגינה, תביא מהגינה כיסא אהוד, מהגינה, תביא מהגינה, אתם רוצים, תביא כיסא, לא, למה, יש כיסא רגיל, תביא מהגינה, יאללה. מזל טוב. היא מתרגשת, מה? אסור להתרגש? מתוקה. יאללה, אני מצלם. אתה רוצה אני ארים ואתה תצלם? יאללה, כי אתה אין לך כוח, כמוני. יאללה. איך שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, ואחד לשנה הבאה. וואו, הוא זה שמנה. עכשיו...